שכל אידיאל הוא גוון אחד של התגלות האידיאליות. עד כן, דווקא ממקור הקודש, אשר לספקטריה מהירה, נובעים מהם כל הליכות עולם אשר לישראל. מה זה הליכות עולם? הלכות. אל תקרא הליכות, אלא הלכות. לא מהנבואה. מהנבואה אי אפשר לגזור הלכות. כי היא הספקטריה שאינה מהירה. היא כללית. נרשו צדק, אישרו חמוץ, אבל לא פרטי. שומר שבת, מחללו, צריך לשמור שבת, אבל לא פרטי. כללי. הנבואה היא כללית. הנבואה היא שייכת לא לחוכמה, אלא מילה נרדפת. בינה, מילה נרדפת, נועם, מילה נרדפת, אידאלי המגמות, מילה נרדפת, זהו, חירות, שחר, אבל החוכמה, הקודש העצמי מעל. המילה נרדפת אמא. אמנם לא ראינו פה אמא, אבל ראינו אבא. אמא. אבא יסוד ברטה. מה זה ברטה? פרטי הלכות. השם בחוכמה יסד, זה שורה לפני כן. יסד ארץ, נכון? ארץ. כל הליכות עולם, ארץ, על פני כדור הארץ, מצווה עבירה. השם בחוכמה יסד ארץ. הם הליכות עולמים, נצחי. לכל העולם, לכל העולמים, לעולם ועד. כל העולמים ולעולמי עולמים. המצוות. מה שאין כן הנבואה, שהיא לא לכל העולמים, לזה, לא לזה, כן לזה, ולא לעולמי עולמים. נצרכה לדורות, לא נצרכה לדורות. הנבואה. מצוות מטלות לעתיד לבוא. הוא נשאל על ידי הרב אלכסנדרוב. הוא אומר לו, אבל גם כתוב מצוות לא מטלות לעתיד לבוא. תירוץ על עתיד לבוא. הוא כל כך ארוך, אפשר להכניס בפנים כל הדעות. יש לעתיד לבוא שמצוות בטלות. יש לעתיד לבוא שמצוות לא בטלות. בית. מצוות בטלות לעתיד לבוא. הכוונה שיהיו תנאים שישתנו, המציאות תשתנה, כך שהמצווה לא תהיה שייכת. למשל, יעשו צמר מפלסטי ופשטן מפלסטי, כמו היום, ואז אין איסור שעטנס. או הדוגמה שהוא מביא, מה ההוכחה שחז"ל מצוות בטלות לדבר? שאפשר לקבור את המת עם שעטנס. המת אין בעיה, כי מתים חופשי. אבל מה יהיה בתחיית המתים? תשובה. בתחיית המתים לא נצטרך בגדים, ואם נלבש בגדים זה לא יהיה לשם בגד, ואם זה לא לשם בגד
אין איסור שעטנז. כמו מוכרי בגדים בשוק שסוחבים על עצמם, שאין איסור שעטנז. אני הבאתי דוגמה אחרת, כן. יהיה בשר מסויה, חלב מסויה. ברוך התואר, אדוני מאחר של כל מיני. אז אין איסור בשר וחלב. אז איך זה מה זה תהליכות כל עולם? מה? אז יהיה עולמים שבהם זה לא יהיה. לא, מצוות בטלות, או גט בטל, כי לא יתגרסו, כי יהיו חברים. אבל זה לא שהמצווה בטלה במהות, אלא במציאות לא נצטרף. לא יישא גוי אל גוי חרב. אז מצוות בטלה, מצוות מלחמה בטלה, לא נורא. מעולה, מעולה, נפלא. לא, לא נצטרך. ככה הוא מסביר באגרות לרב אלכסנדרוב. זה הכוונה מצוות בטלות. כי בסך הכל, בתורה, לא כתוב שמצוות בטלות. בתורה, איך כתוב, הנסתרות לשם אלוקינו והנגלות לנו ולבנינו עד עולם. אז חכמים לא יכולים לחדש דברים נגד התורה, או הם צריכים לתרץ או להסביר, אבל הם אמרו מצוות בטלות והביאו הוכחה משעטנז. זה ההוכחה שלהם, מן המת, מהתכריכים. אז הסברנו. אז אמרנו שני תירוצים. א', לעולם ולעולם עולמים, אבל זה אחרי לעולם ולעולם עולמים. ב', שהמצווה נשארת. אבל המציאות לא צריכה. יש מצווה מלכות. אנשים יהיו טובים לשאור מלכות. מצווה צדקה. לא צריך. הרבה בסוף ילכות מלאכים. הטובה משופעת כאפה. טוב, הבנו. רבי שמעון חי וחברה, הם לא מתפללים, כי הלימוד שלהם הוא תפילה. טוב. אז הרב אלכסנדרוב עשה מזה בניין גדול. א', מצוות בטלות לעתיד לבוא. ב', עכשיו זה לעתיד לבוא. מסקנה, אין מצוות. אמר הרב קוקורי, זה לא, עוד לא לעתיד לבוא, עוד. יש עוד הרבה עבודה, וזה לא. הם הליכות עולמים אשר ייתנו ערובתם לכל היש, הצלחה לכל היש, בניין לכל היש, הדרכה לכל היש, נשמה לכל היש, קיום לכל היש, לכל אשר נשמה באפו, בני אדם, ולכל אשר תחיה רוח חיים, בהמות, לכל יצור נוצר, לא יודע מה זה, צמחים, ולכל מעשה מפעל ותוכנית. זה פה עולם האצילות, עולם הבריאה, עולם היצירה, עולם העשייה. עולמות, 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 משתלשלים. היא, מה התורה נותנת להם? לבוא למכון הקודש. הכל יעלה אל הקודש. מה זה הכל? גם בעלי חיים? כן. הנה, לא יישא גרזל עם כבש. מה, גם הצמחים? כן. גם האבן, כן. יהיה כתוב על מצילות הסוס
קודש לשם. כלומר, מצילות הסוס יהיו קודש. איפה כתוב קודש לשם? זה הציץ. גם מצילות הסוס. הכל יתעלה. להתעשר באושר הישות המוחלטה. שכחנו מילה נרדפת לקודש. היש. זה תוכן היש. התורה חודרת. התורה היא היש, והיא נותנת ישות לכל דבר. על ידי אספקלריה המהירה. שאין אימו היעדר וכיליון. ליש אין היעדר וכיליון. בתורה, בחוכמה, בקודש, הם נותנים יש לכל דבר. והיה נשאר בציון ונותר בירושלים, קדוש יאמר לו. כלומר, בעתיד לבוא, הכל יהיה קדוש. מה קדוש לעולם קיים, אף הם לעולם קיימים. סנהדרין צדי ב' קדוש לעולם קיים. זוהר חלק ב' קכף א' עיין שלה בית דוד. הכל יקבל ערך של קיום קדוש לעולם קיים. זה הגדרה של קדושה. קיימות. או ישות. ונדב ואביהו אשר בזריחת פר רוחם שאבו תוכן הערתם אז ממעיין הבינה. חוכמה בינה. ממדרגה יותר נמוכה. שזה ראינו בעמוד רשפי ד' שבע שורות לפני הסוף. אם מתשוקת תאוות הדנים וחשקת נועם. אותו דבר. נועם. בינה. הדנים. המתגברת בתוכן הנשמה. אנשים גדולים, צדיקים, עילאים, מצד תגבורת פרטיות צביונה של התשוקה הזאת. ראינו מה זה פרטיות, שכל אחד יתגדר בעצמו, או אידיאל זה, אידיאל זה, אידיאל זה. יחשוב כל חושב את הנועם למקור ההוויה. וזה לא מקור ההוויה. מקור ההוויה זה הקודש ולא הנועם. כמובן לא מדובר פה נועם לשתות מיץ פטל. וינועם השם עלינו ומעשה הדין קודם עלינו ומעשה הדין קודם עלינו. הנועם האלוקי העליון כמו האדנים גן עדן וכו'. לתוכן היש, ואליו ישים כל מגמתו בתואר הנצח ומגמת דורי דורות. זה לא הנצח, זה לא דורי דורות. מה הנצח דורי דורות? הליכות, מה שלמדנו עכשיו, הליכות עולם לא, הליכות עולמים. אם כי חשק נפלא בפיות צדקת עולמים ישים שם את משטרו. אידאליסט עליון, קדוש עליון, בקרובה יקדש.
הרי יסוד החיים הולכים ומתמוטטים, כי הנועם הוא לא יסוד היש, אלא הוא יונק מן היסוד של היש. הבינה היא לא היסוד, אלא החוכמה. האידיאלים הם לא היסוד, אלא האידיאליות. וכן הלאה. האימא היא לא היסוד, אלא האבא. מפני עזיבת האור המרומם אשר אסנת הקודש שלמעל מכל חירות. הקודש הוא מעל החירות. החירות יונה, הוא בירידה אחר ירידה, משתפי דורות, יוכלו התוכנים להיזרות, לא ביום אחד. כי בהתחלה עדיין יש יליקה, כמו שאתה עוקר את הצמח, עדיין הוא חי. שם אותו בגרטל. על משך הזמן נדבר, נדבר, נדבר. חסר לו השורש. השורש זה הקודש. השורש הלאומיות זה הקודש. השורש של הסוציאליזם זה הקודש. כל אידיאל, השורש שלו הוא הקודש. הוא יונק מהתורה. הוא מתנתק מהתורה. נדרדר, נדרדר, מביא חורבן, שאי אפשר לתאר. עד כדי מאפליות המחשקים אשר לכל רשע וכסל אשר למוקדי שאול יסודי הבליעה וההיעדרים בכל גווניהם. נחזור לפה. ונדב אביו אשר בזכרת פי רוחם, הם היו אנשים גדולים, חשק נפלא בפניית סדקת עולמים, מעיין הבינה המוכנה כבר להציל אצילות מוגבלה. זה לא עולם האצילות, עולם עוד מילה תורה אצילות. למה זה נקרא אצילות? שני פירושים. פירוש ראשון, ויעצל מן הרוח, זה מה שהשם מאציל. פירוש שני, אצל, זה אצל ריבונו של עולם, קרוב לריבונו של עולם. אבל זה אצילות מוגבלה המשתווה לערכי עולמים. התורה היא מעל העולמים, לפני העולמים, שורש העולמים. הבינה יש בצד של העולמים. אז אש זרה הקריבו. זה זר, זה ירוד, זה חלקי. ובקורבתם לפני השם, בלי ספק, וימותו. וימותו, מה שקראנו קודם, ירידה אחר ירידה, ומאפליות מחשקים מכל רשע וכסל, אשר מוקדי שאול וכולו. לא שזה מה שקרה לנדב אביו. זה קרה אצלם בשורש, בעיקרון. אבל אם בפועל ילכו בדרך הזאת, הכל ייפול. אז אנחנו יודעים שאנשים שונים בעולם, טובים, עיקרים, אידיאליסטים, מחפשים אידיאלים. יש להם אידיאלים בלי האידיאליות. כל זה יבלה. יבלה וגם יכול להוביל לרשע וכסף. ונועדתי שמה לבני ישראל ונקדש מכבודי.
כבוד השם התגלה אז בפרשת נדב אביהו. אמנם בצורה שלילית, אבל לפעמים דבר עליון ונשגב, כדי שיהיה חרות עמוק, צריך להתגלות בצורה שלילית. לא מה זה תורה, אלא מה זה לא תורה. דרך השלילה. ונקדש בכבודי, קידוש השם גדול, גילוי כבוד השם גדול, ונועדתי שמה דרך השלילה. יש משל של המגיד מדובנה ששכחתי, סיפור שלם, רופא בא, טעה, הוצא להורג, שידעו פעם אחת ולתמיד שרפואה זה רציני. וידע ישראל אז עד עד את יסוד חייו ועולמו. בירור פעם אחת ולתמיד, לא הנועם אלא התורה. כי שעה יש מילה נרדפת בימינו, ערכים, ערכים. אנחנו נגד ערכים? אנחנו בעד ערכים. אבל צריך שורש הערכים, שעושה את הערכים לערכים. מי מחליט שהם ערכים? כי ממקור חוכמה יצא. זה הביטוי. אורייתא מחוכמה נפקת. החוכמה האלוקית, לא החוכמה שלנו. וממעייניה העליונים, מעייניה של החוכמה העליונים, הרי הוא, ישראל, הולך הלוך ומתרווה, אשר רק בקשבת, רק קשב וקישור למרומי הקודש ילכו הפלגים עם הבעתם ברבבות גוונים לדברי אלוקים חיים, שכולם ניתנו מרואיך. סוף ספר קהלת. דברי חכמים כדרבונות, כמסמרות, נתונים, ניתנו מרואה אחד. המון אידיאלים, המון גוונים, רבבות גוונים. אבל שניתנו מרואה אחד. מה שם אחד הוא שמו אחד. נדב אביהו, עמוד תקצ"ח, כמו שאני קורא בסוף, מקורות. נדב אביהו אשר שבו ממעיין הבינה, אש שרה הקריבו ונקדש בכבודי בידי ישראל, סרטות חייו כי מוכרו את זה. ליקוטי תורה, לרבי חיים ויטל רש ויקרא. בשאר הפסוקים, זה גם רבי חיים ויטל, פרשת שמיני. נדב אביהו מנצח והוד דאימא, ואהרון משה מיסוד אבא. אבא זה הקודש, אימא זה הנועם. אז האימא היא פחות מהאבא? זה פמיניזם. יש פנים לכאן ולכאן. האימא לוקחת מן האבא ומזרימה את זה בהוויה. בלי האימא זה תקוע. אז יש צד כזה, יש צד כזה. קידושין, סוגיית כיבוד הבן. איש אמו ואביו תיראו, אמו ואביו, כבד את אביך ואת אמך, אביו ואמו. למה? אומרת הגמרא, הבן באופן טבעי
ומכבד את אמו. אז כדי, אז לכן כתבד את אביך ואת אמך. באופן טבעי הוא ירא מאביו. לכן כתוב איש אמו. למה הוא ירא מאביו? כי הוא מלמד אותו תורה. התורה זה חרדת קודש. ולמה הוא מכבד את אמו? מכבד הכוונה, מכיל ומשקה, מלביש ומכסה, מכניס ומוציא. כלומר, מכבד זה דברים מעשיים. יראה, הכוונה, אינו יושב במקומו, אינו עומד במקומו, אינו סותר דבריו, אינו מכריע דבריו. זה חרד החרדה. למה? אמו, כי אומרת הגמרא, היא משדלתו בדברים. מה זה משדלתו? רש"י מפתה אותו. כי יפתה בחור בתולה, מתרגמים הרי ישדל. גם עברית, לשדל, לפתות. היא מפתה אותו. כלומר, אבא בא, אומר, זה מותר, זה אסור. היא לוקחת את המותר אסור, הוא משדלת אותו, מפתה אותו. מפתה זה לאו דווקא לגנאי, כן? ירמיהו, פיתיתני ואיפת. היא לוקחת את הקודש העליון ומורידה אותו אל הבן. אחרת הוא לא מפותה. אז יש צעד. אבא, יש צד שהאימא, זה בשביל הפמיניזם, צד שזה יותר, זה יותר. מה? שמשה אומר לאהרון הם גדולים מאיתנו. ש? נכון. חוכמה ובינה, תרי רעין, זה לא מתפרשים. הם שני חברים שלא נפרדים אחד מהשני. ידידים. חוכמה ובינה. צריך להיות פה פרק שנקרא חוכמה ובינה, אבל איך תמצא? ואולי זה בקרח א', זה בקרח א' או ב', כנראה זה בקרח א', אבל הבנו מה שכתוב בקושי, אבל מה? מה שהרמב"ם אומר פה בפסקה, שהחוכמה, יש לי יותר חוכמה פלגים וכולי, דרך הבינה, או שיש מה... כן, דרך הבינה. מדי. פלגי בינה. אני המצאתי את המילה. אבל העיקר מהשורש העליון. וצמאון, ריווי הנועם. אשר לנשמות הטהורות, נדב אביהו, של מיועדיו של מקום, מקרובי יקדש, קרובים, שבהם נקדש הכבוד ונקדש בכבודי, פועלו פעולתו המאותרה, אתרה, חשובה, כאישור לחיי השעות, חיי שעה, אשר לשיתפי הנצחים. נבואה זה חיי שעה. נבואה זה הוראת שעה. נבואה בגמרא, חולין קופלמד. וב. דברי נבואה נקראים דברי קבלה. רש"י, כי זה לפי צורך השעה
הזמן והדור. לכן זה קבלה. קיבלו הוראה מסוימת במצב הזה ובמקום הזה ובזמן הזה. לפי הצורך, הדור, והשעה, הדור עכשיו, והמעשה. כן. הדור, השעה, המעשה, ו... המקום. לא, כבר לא זוכר. ככה רש"י מסביר. זה הוראת שעה. אשר בשטפי הנצחים. אבל הנצח של הקודש הוא זורם זורם. אבל זה, יש לזה מקום. בתור הוראת שעה, זכותו של פנחס, זה אליהו, המקנה לשם. בהוראות שעות, הרג את פנחס, פנחס הרג את זמרי, הוראת שעה. זה הוראת שעה. קנאים פוגעים בו. מיוחד. המקנה לשם. והוראות שעות. עמוד תו קופצד איתת. זבחים קופצד וב. יבמות צדית. זה שם הוראת שעה. כגון אליהו והר הכרמל לפי שעה. והמם מציע קוף י' ד'. פירוש רש"י. לאו כהן מר. מר כהן הוא פנחס. אליהו ילקוט שמעוני. הסב שמו, הסב שמו של פנחס משמו של אליהו. תחי נשמתים, ונדב אביהו, התקללו כחדה והתתקפו ב. אליהו הנביא הוא גם נדב וגם אביהו. נדב אביהו, נון א', 51 בגמטריה אליהו. א', 31, 41, ה', 52. למד בכולל. חמישים נדב ואביהו. עוד פעם, נון א' זה 51, אליהו, למד וי' זה 40, ו' ה' זה 11, 51, א' 52. טוב. מה קורה? הוא כולל את שניהם. בפנחס, ספר הגלגולים, והשלם, הנה, השלם, פה, נון א' ונון ב'. כנראה זה זה. אני לא מבין את המילים, השלם, והשלם, פה, לא יודע מה זה פה. אבל כתוב פה נון א' ונון ב'. נא. עניין אליהו בארבע עשר המאמרות, לכם המפן, הספר הקודם, ואחרי זה הוא רבי טוב. ספרי קבלה שאני לא מבין כלום. נחזור לענייננו. ומהלך הברית, זה פנחס, זה אליהו. אשר אנו חפצים, שבו יבוא, והוא כאש מצרף, וכבורית מחפשים, ואומרו סלע הוא, זאת אומרת, מהלך הברית, הוא תקיף וכולו, אבל מה הוא אומר? זכרו תורת משה עבדי. כלומר הנביא האחרון, מלאכי, סיכום כל הנבואה, סיכום כל הנביאים, זכרו תורת משה עבדי. אשר ציוויתי אותו בחורב, על כל ישראל חוקים משפטים. כלומר הנבואה לא באה להיות מקור עצמי, הנבואה לא באה לחדש דברים. הנביאים הם לא רפורמטורים, הם באים להזכיר תורת משה. בגמרא,
פסוקתי פסוק רע, פסק פסוק. ואיפה זה בתורה פה? לקמידה דולור מיזה בורייתא. כלומר, כל דברי הנביאים רומוזים בתורה. הם פירוט ופירוש של התורה. התפצלות של התורה. גם אורות הקודש ג' עמוד שין סמך. כשהולכים אחרי הרגשה עליונה של הופעת רוח הקודש, של כל חוכמה והופעה בעולם, ולא התקשרות אל התורה ומעשה בפרטיות, התלהבות אידיאלית עליונה בלי התורה, ובמדידת המידות הטובות המשוערות על פיה של התורה, הרי זה חטא נדב אביהו, הפרדת יסוד אבא מאמא הילה. אך זה לא נגד אמא, אבל אמא מחוברת לאבא. חושבים המתנהגים ככה, שמתקרבים אל הקודש ומתלהבים, וזה, ואידיאלים גדולים, מתלהבות, מייחדים ממחקים, מקריבים אפילו יש זרה, ובאים אל הקודש, תויי יין, ולא ימתה דשמיה, נובעת ממקור העליון, הבא על ידי כיסוי הראש, אלא פרוי הראש, ומתייחדים כל אחד בשגתו המיוחדת, ולא איגוד עליון של תורת משה מורשה, לא מחוברים אל התורה. לא נטלו, מה? מורים הלכה. נטלו, לא נטלו עצה זה מזה, ומורים הלכה בפני רבם, מתוך הכרה של גדלות פנימית, ובאמת היה להם גדלות פנימית, ועומק גדול של קדושה זו צריכה להתבטל בפני מקור התורה פעם אחת ולתמיד, ונקדש לכבודי. והם היו אדם של מקום. אינם יכולים להתגבל בגבולים גדולים ממשה ואהרון. אתה לא יכול להיות מעל משה ואהרון. לכן, בהתפשטותם, נדחים מן העולם. ואינם באים במניין שמשפחה ובנים לא היו להם. נגמר. וחוזרים בהולדה שנייה, בפנחס זה אליהו. המלא רוח השם וקינת הברית, המסורת ועבודה מקודשת על פי הנבואה בתורה המנוחלת וההתעלות העליונה. אליהו הנביא על פי תורה. זה נדב אביהו מחובר אל הקודש. ההתעלות העליונה מכבדת את הקדושה ומגבלת את תנאי חיים הרוחניים, עם זה מנסה את עצמה מכל הערכים העולמיים נמזוגו בישראל וכו' וכו' וכו'. הנה אנוכי ישאול איך לכם את אליהו הנביא אמר גדולו ושיב לבוא דבר. בקנאות, בהתלהבות ובקנאות ובהוראת השעה ובהתלהבות מעבר לתורה, אבל מתוך התורה. ושם, כרמל, וכן הלאה, כרמל. אתה זה שמחדש הלכות בנבואה? מה? מחדש הלכות בנבואה? לא, הוא לא מחדש הלכות בנבואה, הוא מחדש... הוראת שעה. הוראת שעה. הוראת שעה זה לא הלכה, כי הלכה זה הליכות עולם. וזה הוראת שעה. אבל גם הוראת שעה. התורה מגדירה מתי הוראת שעה, מתי לא הוראת שעה. וגם צריך לומר שזה הוראת שעה. רמב"ם, אם הנביא אמר זה פסק הלכה על פי נבואה, הוא חייב מיתה. אם הנביא אומר זה הוראת שעה, חייבים לשמוע לו. מה אתה צריך לשמוע לו? אם אומר להניח תפילין זה ידענו מזמן. אלא אומר הוראת שעה, שזה נוסף לתורה, ניגוד לתורה, לא משנה. אבל הוא אומר זה הוראת שעה, אסר לשמוע לו. ברמב"ם, דברים ברורים שם, מלכות יסודי התורה. משיב לבנים על אבות. כי הבנים, הוא מביא שם, הרוח הסוער של הבנים, והרוח המיושב של האבות. האבות, זה אברהם, זה משה ואהרון, הבנים נדב אביהו. הבנים עכשיו מתלהבים כל מיני אידיאלים לכל הכיוונים, מוסרים את הנפש וכו'. ואבות מיושבים, מסודרים, תורה, הכל.
והוא מחבר. האימא מחברת את הבן לאבא. תם ונשלם פרק א'. אני לא אומר שהבנתי, אבל קצת. כשהרב צביתו קורא מתוך אורות הקודש, הוא אומר, אני לא אומר שהבנתי, אני קורא. אז אם הוא קורא, אז אני לא קורא, אני לא יודע מה, אני גם גם, טוב, מה נעשה? טוב, עד כאן היום, ברוך השם. אבל לא, לא להתאבד. הפרקים, אחר כך הם יותר פשוטים. רשפה וב, רשפה.